הרגש והנשמה מגיע לביקור חג בכל חי. שם אבוי סי ושם אבוי סי. מועדים לשמחה, תוכנית ייחודית לחג עם ברוך לוין, בהגשת סרולי קרשטיק, ערב שמחת תורה ב2, כאן בכל חי. יחד סומך. שטויח. שלום וברכה, אגית מויד, חג שמח. כאן סרולי קרשטיק, אנחנו בתוכנית מועדים לשמחה ברדיו כל חי, 93 ו-92.8 FM. הישר מארצות הברית, בבורו פארק, באולפני סטודיו אקס. נמצא איתנו כאן זמר, מלחין, מעבד, איש מוכשר, הרב ברוך לוין. שלום עליכם. עליכם שלום, מועדים לשמחה. מה שלומך? ברוך השם, מועדים לשמחה. בואו ננסה להעביר שעתיים. אמנם אני לא קריין רדיו, לא שדרן, אבל איכשהו יצא ככה הדינמיקה הזאת כעת. אני ננסה להעביר ככה שעתיים שמח. מצוין. לעשות פן למאזינים, וקצת שנדע עליך בארץ ישראל. שידעו באמת מי זה ברוך לוין, קצת תספר על עצמך, על הלחנים, איך נהיים הלחנים, ההשפעה של הלחנים. בסדר, אבל אם אתה תעזור לי עם העברית שלי, זה יהיה טוב. בעזרת השם אשתדל. אוקיי, תודה. האזנה רבע. איזה שיר יפה, ופורצתו. ברוך, תספר לנו, תנסה לספר למאזינים מאיפה בא השיר הזה. השיר הזה בא, היה לנו כמה שירים על האלבום, שרק יצא עכשיו לפני החג, ורציתי לעשות כמה שירים שלי, הם מכירים את השירים שהם יותר slow songs, איך אומרים? שקטים, איטיים. כן, וזקני, ווקלי, משהו ששרים בקומזיץ, היה לי איזה inspiration, השפעה, לעשות משהו שמח, וגם אני גר בקנדיקט. קנדיקט זה לא בתוך ניו יורק, כשיש כמה אנשים, יש הרבה יהודים, יש לנו עיר קטן עם 200 משפחות, משהו כזה, וחשוב how to say to tell people. להעביר לאנשים את המסר. וחשוב להעביר לאנשים את המסר, שיש יהודים בכל העולם, לא רק בארץ ישראל, לא רק בארצות הברית, בבורו פארק, בברוקלין, אבל בכל העולם, לומדים תורה, עושים מצוות, כתבתי את השיר הזה, לחנתי את זה, כשלמדתי את הגמרא, כשהלכתי לכולל, וחזרתי הביתה, מיד, בום. לא משהו שמתכננים, זה לא משהו זה פתאום נופל ככה. כמה שירים עושים כאלה וכמה כאלה, אבל השיר הזה היה לחן שנפל פתאום. עכשיו אני מבין, זה דיסק שעכשיו יצא או יוצא? יצא מיד לפני ראש השנה, כאן בארצות הברית. כבר יש אותו בארץ ישראל? אני חושב שכן עכשיו. טוב, אז אנחנו במשך השעתיים האלה נשמע עוד קצת שירים, כמה שנוכל להכניס. ורק גם לומר דברי תורה, שהשיר הזה ופרצת, יש לנו בחג, אנחנו מנענים את הלולב. פשוט אני רק רוצה להעביר למאזינים שאתה עושה לי מהידיים, ואני מנסה לתרגם, גם אני לא יודע כל כך אנגלית, אבל בסדר. והנענועים זה לעשות השפעות בכל העולם, ימה, קדמה, צפונה ונגבה. ונברחו בכל כל משפחות האדמה, הכיוון שכל המדינות וכל המקומות, הברכה שלהם רק מאיתנו, רק שאנחנו עושים תורה ומצוות, וזה המסאג', זה המסר של השיר הזה. יפה. ברוך, יש לך איזה שיר, משהו שקשור לימים נוראים, עכשיו שקשור לזמנים האלה של ראש השונה, יום כיפר? האמת, אנחנו כבר בסוכות, אבל... נכון שאתה חזן, כאן? בארצות הברית? בוודמיר, כן, Young Israel of Woodmere. מצוין, נו. תן לנו... אביסה ביסל חזונס. הכל נדרי. אבל כן, יש לי שיר, אומרים
בראש השנה, יום כיפור, לדוד מזמור, כן? בסוף השיר, לחנתי שיר באלבום השנייה שלי, כי הוא על ימי מסעדה, והמילים... רגע, כמה אלבומים יש? יש לי... עכשיו נגמר את האלבום 4 שלי. זה הרביעי, וואו, ברוך השם. גם יש אחד באנגלית, והשיר הזה, כי הוא על ימי מסעדה, המסר של השיר זה, מי יעלה בהר השם. ובגלל זה אנחנו אומרים את זה אני כנראה עוד לא שמעתי את זה. אחרי שנשמע את השיר, אז אני אתן לך ספיישל מהימים נוראים, איך שאני התפללתי אתה שם את זה ברפטואר שלך. כן, אני אשמיע לך תכף. טוב, אז בוא נשמע, כי הוא על ימים יסדה, בבקשה. וואו, איזה שיר יפה. אולי תשאיר את זה ככה בלייב, ככה שישמעו אותך עכשיו באולפן, איך שאתה, אני תופס פה את המקלדת. בסדר. איזה סולם? אתה מכיר את השיר? ב-G מיינר? תעשה את זה ב-C. C מיינר. נקי כפיים ובר לבב אשר לא ינסה לשוב נפשי ולא ינשבע למרמה נקי כפיים ובר לבב אשר לא ינסה לשוב נפשי ולא נשבע למרמה. אתה מנגן טוב. כן, עכשיו אני צריך לתת לך, הבטחתי את האביסה לחזונס. אוי קיום על ימים יסודו ויל נאורו יסייחו בבוינניו. שכוייך. ברוך, מה שאני יודע עליך שאתה מלמד בחיידר. כן. קודם כל שאתה בן אדם מאוד מוכשר, ואתה קודם כל מאוד נחמד שרואים אותך פה, החיוך היפה שלך. קצת בוא נשמע, מאיפה מתחיל המוזיקה, מאיפה זה בא פתאום הלחנים האלה? פתאום אתה קם ומתחיל להלחיל לחנים, איפה המקור, מאיפה זה מתחיל? באמת הסבא שלי היה מלחין וגם חזן באנגליה. אז האבא שלי רוצה לומר שזה... מהשורש שלו. כן, מהשורש. וכשאני היה בן קטן, אני הייתי שר במקהלות ו-school choir, בבית ספר היה... איפה? פה בניו יורק? בטורונטו, לא, בקנדה. אני מקנדה. וגם, ואתה מכיר את השיר המלאך הגויה? בטח. מי לא מכיר, נכון? לא. זה שיר של אייבי רוטנברג, הוא מלחין את השיר הזה, ולפני 20 שנים, 25 שנים, הוא מחפש מישהו בקנדה, סולואיסט, ילד. ילד שישיר? היית ילד? הייתי ילד, כן. גם עכשיו אני ילד, אבל הייתי ילד קטן. והוא מחפש ילד לשיר את זה, והאבא שלי היה לומד איתו, אז הוא בא לבית שלי, והוא עושה טריי-אוט. טסט, בדק אותך לראות איך משל יפה. אני זוכר שהוא אומר לאמא שלי, שאם השיר הזה לא יהיה מפורסם, הוא יכול לגמור עם הקריירה שלו. כן, נכון. רגע, אז מה שאנחנו מכירים, המלאך הגויה עם הילד הזה, זה בעצם אתה שהיית ילד קטן? כן. יפה. אז בוא נשמע את זה עכשיו בלייב. נו. באיזה סולם? ב-G, C? C מייג'ר. C מייג'ר. טוב. המלאך הגויה אלוהי סי המלאך הגויה אלוהי סי מכל רוב
Vareches Haniyari Vikarei Vahem Shemi V'shem Avoisai V'shem Avoisai Yavrom V'yitzchok V'yidgul Horoi V'yidgul Horoi V'kerev Horoi V'shem Avoisai V'yavrom V'yitzchok V'yidgul Horoi V'yidgul Horoi V'kerev Horoi שכוייך ברוך לוין שכוייך ומשם אני התחלתי גם להלחין. ופעם אני הייתי על הפסנתר שלי מנגן, ואמא שלי אומר, אני לא שמעתי את השיר הזה, מה זה? ואני אומר, אני גם לא שמעתי. זה שיר חדש שבא לעולם עכשיו, עכשיו הגיע לעולם שיר חדש. והייתי בן 13. מה אתה אומר? איזה שיר? אף פעם לא... It's not a good one. אתה חייב, אין ברירה, עכשיו אתה חייב. אני זוכר את השיר הזה. אתה זוכר את השיר? כן, בטח. ולא יצא החוצה. לא יצא החוצה. אתה חייב עכשיו לבצע את זה. חייב? בטח, מה? ono bekoyach gedulas yemincho tatir tziruro kabel rinas hamcho ono bekoyach gedulas yemincho oy tati tziruro oy kabe rina samcho oy ono bekoya gedulas yemincho oy tati tziruro oy kabe rina samcho שכוייך. אז זה שיר מגיל 13. כן, מדהים. זה פעם ראשון שאני שרתי את זה. You got me to do it. מאוד יפה. אתה רוצה לקנות את זה? Maybe, אולי. צריך לדבר עם יויכים, הוא מרשה היום. כן. טוב. ברוך, בגלל שאתה גם תלמיד חוכם, ואנחנו יודעים שאתה אברך רציני, שאתה יושב בכולל ולומד, וגם מלמד ילדים. אני מנסה. אז אולי תיתן לנו קצת ככה איזה ורמקייט, איזה דבר תאיר לכבוד חג סוכות. חג סוכות, אומרים את זה זמן שמחתנו. זמן שמחתנו. וזה לא כמו אנחנו כאן בארצות הברית celebrate July 4th, שזה חג commemoration, זכר. זה לא זכר שהיה, זה הזמן שמחתנו. זה החג, בעצם יש הכוח, כמו שיש גם חג השבועות, לומדים תורה, וההשפעות של החג מספשט לכל השנה. גם סוכות, בני אדם צריכים להכיר שזה זמן שמחתנו, שעובדים על השמחה ששייך לנו לכל השנה. וגם כולנו יודעים שהחג הסוכות וגם שמיני עצרת, שמחת תורה, זה שייך הכל לראש השנה, יום כיפור, סערת תשובה. ועד הושענא רבה, עם הפית כתב ובעזרת השם, שיהיה לכולם. אפילו אחרי הושענא רבה, שמחת תורה. נכון? נכון. יש לך איזה שיר, איזה סונג משהו ככה מיוחד מהדיסק אולי, מהדיסק החדש, שמתאים שיר, זה בזמן שמחתנו, זה גם זמן להודות, להגיד תודה, שיש
ימים נוראים, ראשון יום כיפור, התשובה זה מתוך יראה, מתוך אנחנו ימי הדין והכל תלוי, אבל אומר הזוהר שכשכלל ישראל הולכים עם לולביהם, עם דלת מינים, שזה כמו טרופי, זה כמו פרייז, שאומרים שאנחנו ניצוח. תני גם לחשב מה זה טרופי ופרייז. טרופי זה I don't know, forget it. נו יחי, תעזור לנו. טרופי זה מזכרת ניצחון. שאלו לו מזכרת ניצחון שזכינו בימי הדין, שניצחוני. How do you say we... דידון נוצח, נכון. וזה ימים להגיד תודה, מתוך שמחה. אז תודה, איזה שיר מהדיסק החדש? יש שיר בעברית. הוא בעברית? בעברית, נכון. שיר שקט, סלואו? לא, זה... שמח, אז יאללה בלגן, נו. תודה. נו. תודה, תרתי משמע תודה. כן. אז זה שיר בעברית. שיר בעברית. זה פעם ראשונה הבנתי שאתה מוציא בעצם שיר בעברית. אז זה לחן שלך, של מי העיבוד? עיבוד יפהפה. עיבוד של ינקי בריסקמן. הבן שלי יויכי, שיושב פה בשקט בצד. כן. הוא עושה כמה עיבודים שלי. והמילים כתבו במרים ישראלי. מי כתב? מרים ישראלי. מרים ישראלי? ישראלי, כן. היא גם כתבה את יש תקווה, נכון? כן. גם יש לה הרבה מוזיקה שלה. יופי. בוא נעבור קצת לאיזה משהו קצת נשום. בוא מה נבחר? יש פה רשימה ארוכה של שירים. מים ואוקיילי, שיר כל כך יפה. אתה יכול לספר לנו מתי הלחנת אותו? הכנתי את זה באלבום הראשון שלי, לפני שהלחנתי וזקני, ואוקיילי, וגם היה לי זכות ששרתי את זה עם יעקב שוואקי. וגם שרנו את זה בכמה הופעות, בקיסריה שרנו את זה ביחד. אתה זוכר מתי הלחנת את זה? באיזה פוזיציה? איפה זה היה? מה? לא. יש כמה שירים שאני זוכר בדיוק, מתי, איפה. השיר הזה, עבדתי על זה. לא היה, פתאום. כמו פרצת, כמו וזקני היה מיד. השיר הזה היה לאט. טוב, וזקן, אני רוצה באמת אחרי זה לדבר על זה, כי בארץ זה ממש, אתה יודע, אין ילד שלא מכיר, אין בית שזה וזה, זה כל מקום, אתה יודע, נשאר בחתונה, אז פתאום רק וזקני, עד היום זה לא נגמר. אבל נחזור לווקיילי. אז בוא נשמע ווקיילי. Hashem li velo hiro velo hiro Ay biyoda afki yidruchi miyemei shad ve'ira ve'yimruchi geviyosi Hashem li oy ve'lo yira oy ve'lo אוי ולא יירש, שכויה. איי, איזה יופי. טוב, תודה רבה ברוך. אנחנו כרגע סיימנו עם השעה הראשונה, כאן ברדיו קול חי 93 ו-92.8 FM. מאחורי המיקרופון צרולי קרשטיק. אנחנו נשוב בעזרת השם בעוד כמה דקות לשעה השנייה. מועדים לשמחה.
חזרנו אליכם, אנחנו שוב בתוכנית מועדים לשמחה ברדיו כל חי, 93 FM ו-92.8 FM, כאן סרולי קרשטיק, עם הזמר ברוך לוין בניו יורק, בבורו פארק, ואנחנו ממשיכים כמובן בתוכנית, מאחורי הקונסולה, הקוקפיט מה שנקרא, הטכנאי סאונד כאן, איי-ג'יי גרינוולד, וכמובן אנחנו בסוף ניתן כמובן את התודות מי שיושב בארץ מאחורי הקלעים. אז בואו נמשיך. ברוך, יש לך איזה שיר שמח ככה, משהו, לא יודע, מאחד הדיסקים, ככה שניכנס לעניינים שוב? באמת, כשחוגגים חג הסוכות, אנחנו גם מזכירים שהקדוש ברוך הוא שומר אותנו בענייני הכבוד, וגם צריכים גם לזמן הזה לדעת כשענייני ביטחון ואמונה, שרק אין לנו מי לשן אלא לאבינו שבשמיים. וכמו שהיה ביטחון חזק, ראינו את זה בעיניים, אבל גם היום יש לנו כמה ניסיונות, ובפרט בזמן הזה שיש עם ישראל נמצא במצב שלא כל כך נראה הכל טוב, אבל צריכים לדעת שאנחנו בשם השם נזכיר, שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותנו, ויש גם שיר חדש באלבום החדש שלי, אלה ברכב. אני רוצה אלה ברכב. אז בוא נשמע אלה ברכב, שמח. וואו, איזה יופי, איזה שמח. מי זה הגיטרות היפות האלה פה שמנגנות לנו ברקע? רק אבי סינגולדה. זה רק סינגולדה, כן, יש דברים וגו. אולי תספר לנו למאזינים, תספר למאזינים על הדיסק, על איך העבודה, איך עשיתם, איך נוצר הדיסק האחרון. תן קצת ככה איזה רקע על ה-CD הזה. הדיסקים שלי, מה שלא מצינו בכמה דיסקים אחרים, זה כל ה-compositions, כל הלחנים זה הם שלי. אז העבודה לא רק מתחיל כשאנחנו רוצים לעשות דיסק. אני צריך שיש לי כמה מספיק שירים ושהם מתאימים, וגם יש מספיק שמח, יש מספיק שקט, יש מספיק, ואחרי שיש לנו כמה שירים אני יושב עם יוכי ואנחנו נבחרים איזה שיר שיהיה מתאים לכמה שירים fast, כמה שירים slow. זאת אומרת, הדיסק האחרון זה גם רק שירים שלך, לחנים שלך. כל הדיסקים שלי, כן, נכון. וכשיש לנו משהו that sounds good, אז יאללה, מקליטים. אבל לא רק מקליטים, גם עכשיו צריך לבחור מי מאבד את איזה שיר. יש כמה שירים שאני כותב שאני רואה את הסוף של השיר, יש לי הוויז'ן, אני יודע בדיוק איך השיר הזה צריך להשמיע. להישמע. כן, עם כל הצלילים, עם כל instruments. תראי, יש בזה משהו מאוד, אחד שהוא גם מלחין את השיר, והוא גם שר אותו וגם מאבד. זאת אומרת, יש פה קומפוזיציה שלמה, כאילו, הוא שולט על הכל. זאת אומרת, אתה נותן לפעמים למעבד, אפילו שזה מעבד גדול ומיוחד, אבל לפעמים הוא לוקח למלחין את לא, הוא רצה איזה משהו אחר פה, הסאונד צריך להישמע ככה. זה נותן איזה משהו שאתה יכול להגיע לאיזה שלמות מבחינתך. כן, אבל גם זה טוב שיהיה מישהו אחר שיכול לחדש, לחדש בה איזה דבר. ללא ספק. תגיד לי, מה נראה לך פה מהדיסק הזה, איזה שיר שזה באמת יהיה בומבה כמו וזקני או משהו ככה ש... I'll allow the listeners to decide. How do you say that? יכול להיות שמה? לא, שהמאזינים הם יחליטו, לא אותי. שאנשים יחליטו, טוב. מה נשמע עכשיו? לא מחליט. לא החלטתי וזקני שיהיה איזה שיר, כתבתי שיר ו... זה אתה יודע, הרבה פעמים יש, לפעמים אתה שם ב-CD איזה שיר, אתה בכלל לא חושב שמישהו ישים, אז אתה שם את זה כמשהו להוסיף, ובסוף זה נהיה שלאגר והכי... טוב, אז מה נשמע עכשיו, איזה שיר ספיישל?
יש שיר שספיישל בשבילי, לא רק שאני הלחנתי את זה, אבל גם הבן שלי שר איתי. הבן שלי שכתבתי וזכני כשהיה נולד, לפני 7 שנים, באלבום הזה הוא כבר מוכן לשיר איתי. כרגע הוא בן 7? הוא בן 7 עכשיו. הוא שר איתך בשיר? איך קוראים לשיר? מוידים. מוידים. וגם זה עניין חג הסוכות. יש... הודעה. ההודעה והדופני הסוכה מגן עלינו. וזה lesson שיכולים לכך שהקדוש ברוך הוא זה... אנחנו כל פעם, לא רק בסוכות, נמצאים בהגנה שלו. אז הקדוש ברוך הוא צור חיינו, מגן ישנו, עתו לדור ודור. בוא נשמע את השיר הזה. בוא נשמע. ברוך, יש שיר שכבר דיברנו על זה מקודם, וזכני. אולי כן תנסה לספר לנו מתי, איפה הוא נוצר. אתה יודע שבכל מקום שרים את זה, וזה שיר כל כך נפלא ומדהים. קצת תשתף קצת את המאזינים בשיר המיוחד הזה, איך זה נוצר, מתי. אמרתי לך קודם שיש שירים שעובדים על זה הרבה עמלות, ולא לא לוקח יום אחד, לפעמים חודש או אפילו שנה. אבל זכני זה לא משהו שנוצר פתאום? זכני נוצר פתאום. זה נוצר פתאום? כן. אתה זוכר באיזה סיטואציה? כן, כן. נולד לי בן. והייתי בבית, אני חושב שאשתי גם הייתה עדיין בבית חולים. היה לי פסנתר, ומיד, התפילה של הדלקת נרוס, זה על יד... על הפסנתר? היה על הפסנתר. אני כבר מבין את הסיטואציה. רגע, ובמקום, בלי שום זה, יצא שיר, ואתה זוכר מיד? היה ההיי פארט, ומהירים מסעות, היה לפני, ואחרי זה... הפתיחה וזכני, הבית הראשון. כן. כן, נכון. אז בוא נשמע וזכני. סרוליק, אני רוצה להגיד לך שכל מי ששואל אותי איך אני עשיתי את הניגון הזה, את השיר הזה, אבל אני אומר כל מי שיש במוזיקה, אנחנו רק שליח של הקדוש ברוך הוא, להביא את ההתעוררות והשמחה לשומעים. ואני חושב שהקדוש ברוך הוא, השיר הזה לקח את זה יותר קצר זמן מכל השירים האחרים שלי. אז אני רק היה שליח בשיר הזה, לא עבדתי על זה הרבה. טוב, אם אתה כזה שליח טוב, אז בוא תעשה, אני יודע שאתה תלמיד חוכם גדול, אז בוא תגיד עוד איזה, תכניס אותנו קצת עוד למצב של האווירה של חג סוכות, עוד איזה ורטלה, משהו ככה. שמעתי משהו מאוד מאוד מעניין, מאוד התרגשתי בגלל זה, שיש לנו, how do you say, יש התקדמות, כאילו, מדברים את זה לפני, שכל הימים הנוראים הם מתחילים בראש השנה, אבל הסוף סוף זה לא ביום כיפור, זה זאת חנוכה. לחסידים זה ל"ג בעומר. אבל לא, זה בהשנה רבה וגם שמחת תורה, זה השיא. מה זה השיא, נכון? נכון, כן, כן, כן. אבל גם ראינו את זה, ליחס בינינו, להתוירה, לספרי תוירה, שבאלול פותחים את הארון רק, לפעמים אנחנו אומרים בסליחות, שמע קולנו,
פותחים את הארון. ראש השנה קצת יותר, יש יותר פיוטים, יותר פעמים. בעשרת ימי תשובה גם יש יותר סליחות. יום כיפר עוד יותר. יום כיפר עוד יותר, בנעילה, וכל הזמן האורן פותח. אבל אנחנו עוד לא מגיע להשיא. השיא זה בשמחת תורה. אבל לא, יש שלב לפני. השלב לפני, בסוכות, כשאנחנו עושים השנס והקופס, לא רק פותחים את האורן, גם לוקחים ספרי תורה, אבל עוד לא מרקדים. על הבימה, ורק בשמחת תורה אנחנו פותחים את האורן, והיחס עם הספר תורה, עם מרקדים, הכל. אז זה ההתקדמות שמתחיל בימי הסליחות, והוא מסיים בשמחת תורה. שכוייך, יש לך איזה שיר על תורה, משהו? יש לי שיר על תורה. תורה? בשמחת תורה, לפני 4 שנים, הייתי בשול, בבית הכנסת. בית הכנסת? כן. how do you say my father-in-law? סבא? לא סבא. שוור. נו, my father-in-law. my father-in-law, כמו שאומרים בעברית. הוא מקבל את עלייה לחסן תורה. כן. הוא מקבל או שהוא קנה? מישהו קנה בשבילו, אני חושב. לא אני. לא אתה. ומיד היה לי איזה היסוירוס, המועד, רבי חסן התורה, וסן כבוד התורה. והגיע ניגון? והגיע ניגון, המועד. זה שיר חדש או ש... לא, שהשיר באלבום שני שלי. אלבום שני, אז בוא נשמע, אפשר לשמוע אותו? אפשר? בטח. בסדר. בוא נשמע. המועד. עם כל השמחה שיש לנו עכשיו עם הסוכס, יש הרבה חולים, מסכנים, אנשים שגם מקשיבים לנו כעת. יש לך אחד מהשירים, זה רפואה שלמה, שיר עם הרבה נשמה, שיר באמת מיוחד. יש לך איזה משהו ככה לספר לנו על הרפואה שלמה לפני שנשמע אותו? כן, אני שרתי את זה עם יעקב שווקי בקיסריה 2. וכמה חודשים לפני ההופעה הוא התקשר אליי שרוצה לעשות שיר, אבל לא רק שיר, זה תפילה, שיהיה כולנו יכולים לא רק לשיר, זה כמו אנת'ם, להתפלל. אבינו מלכנו שלח רפואה שלמה. לפני זה, זאת אומרת, עוד לא היה לחן? זאת אומרת שהיה קונצרט ועוד לא היה שיר בעצם? כן. ואז הלחנת מיוחד מיוחד להופעה. להופעה הזאת את השיר הזה. That's it. וזה לא דתית, זה שיר שבאמת במהר, או שלקח לך זמן לבנות אותו? חשבתי שהשיר זה פירוש המילום. לא רק שיר יכול להיות שיר יפה, נייס, אבל גם יכול להיות פירוש המילים. אבל אני חושב שהשיר הזה מתאים מאוד למילים הזה. מתאים מאוד לתפילה הזה. עוד משהו, שאתה מלחין שיר תמיד זה עם פיאנו או פסנתר, או שלפעמים אתה יכול סתם ללכת ברחוב, או לא יודע, whatever, לשבת לשולחן בבית ופתאום יוצא שיר, או שאתה חייב מוזיקה גם, איזה תא הרמוני ככה, לשבת עם הפסנתר? פעמים ככה. יש הרבה שירים שיותר creative, יותר special, כשאני עושה זה בלי פסנתר, כי אין גבול. פסנתר עושים גבולים, עושים limitations. ההרמוניה נותנת גבולות, נכון. יש מלחינים שטוענים ששיר טוב, שיר באמת טוב, שאתה נהנה לשמוע אותו גם בלי מוזיקה בכלל. נכון. לפעמים המוזיקה לוקחת אותך למקומות טובים, אתה בא עם הפסנתר או מישהו שמלחין עם גיטרה. אני מוסיף על זה, זה גם השיר שזה יפה, צריך להיות גם בלי עיבודים, לא רק בלי מוזיקה. שהשיר בעצמו יכול לשיר, בלי מוזיקה, בלי כלום.
השיר הזה, it moves, יש אבינו, אבינו מלכנו, שלח רפואה שלמה. איזה כיף לשמוע אותך ככה לייב. אז אנחנו נשמע עכשיו מהסידי את הרפואה שלמה, ואחרי זה אני לא מוותר לך. אני אשב על הפסנתר, על הפיאנו פה של יויכי, ואנחנו נשיר ביחד וזכני. מצוין. באמת שיהיה רפואה שלמה לכל חולי עם ישראל, רפואה אמיתית, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אוקיי, אנחנו סיימנו, תודה רבה שהייתם עמנו מאזינים יקרים, תודה רבה לך ברוך לוין. תודה גם לך שוליק. Thank you, על הזמן הנפלא, שכוייך, על הזמן הנפלא. תודה ליויכי שיושב בצד בשקט שהוא פה, הוא המנג'ר פה של כל העניינים פה, הוא דוחף את העניינים. כל המוזיקה, אין כלום בלי יויכי. אני לא סתם אומר את זה. כל האלבומים שלי, ולא רק המוזיקה שלי, המוזיקה של הרבה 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 אנשים. אז באמת היה כיף איתך להיות פה ברוך. לפני שאנחנו ממשיכים ל"וזכני", שאני לא מוותר לך, צריך להגיד תודות לטכנאי הסאונד שלנו, איי-ג'יי גרינוולד, שיושב פה מאחורה, ותודה לצוות ברדיו כל חי, אבי רוזן, אסתי חדד. אני הייתי סרולי קרשטיק, שיהיה לכם המשך האזנה ערבה. חג שמח ומועדים לשמחה. בואו נשיר וזכני, כמובן שאנחנו לא מוותרים על זה. רגע, נסדר פה את המייקרופון. ב-C מיינר, נכון? C מיינר זה בסדר. וזכני לגדי בונים ובני בונים חכמים ונבוינים אוי הווי השם יראה אלוקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים ומעידים בסלוי לו בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת ומעידים בסלוי לו בתורה ובמעשים טובים ובכל מלאכת עבודת אוי ושמחת בחגך ויועיסה אך שמח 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 אך שמח